And action, fitness bar, take one. פיטנס בר הוא ארוחה פצפונת, לרזה ולשמנמונת. שוקולד לבן או שוקולד שחור, מפנקת את עצמי בחורף ובכפור. נוגסת בחטיף, מקרסמת את הפית, לוקחת לגימה, מגרגרת בגרון. הנה אני שוב מרזה בגאון. הכל בזכות הפית, הכל בשביל הנס. אעשה הכל כדי לזכות במארז אחד או אולי ב5. הנה, אני כבר לא שמנה. לייק and share דואגים לכל מחסור. לייק and share דואגים לכל מחסור, ביום שרב או גם בכפור, שולחים לי שוקולד לבן, מצרפים גם עוגיות, רוצים גם את התגובה, היי, אני כבר לא שמנה. אני בדרך לחנות, עוד מארז ממתין לפירוק, לא מכבדת לאף אחד בעבודה, לא רוצה להיות רזה. היי, אני כבר לא כל כך שמנה. משקיעה בעצמי, משקיעה בחברים, רוכשת חטיפים, מפרקת מארזים, פיטנס בר, הכי מתוחכמים. לא רק עוגיות ולא רק שוקולד, פיטנס בר הוא תענוג לכל אחד. גם בעבודה וגם בדרך לחנות, אקרסם בהנאה ולא יהיה יותר שמנה.